חתונה די פשוטה, זה יתום ובת עננה. אף אחד לא בא לשכונה, אין כיבוד ואין מתנה. ופתאום היא תלך למראה ותלבש השמלה אדומה, מגפיים, איפור די כבד ובושם, ובושם לא רע. ותצא שהם חושבים, אף אחד לא מעיז לגהק. אבל כשתיכנס לתמונה תבער לב כל השכונה. רשע בת רשע יחשבו, אבל רוקדת ממש לא רע. שתצא ננאי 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 ננאי. יד אחרי יד, והראש הראש מתנועע על הצד. זאתי זבל, רשע בת רשע, היא פוצחת בריקוד מיוחד. וכל רגל שהיא אז תזיז את הרע, שתצא זבל בבית, חיל המשמר בחוץ, מחפש לקראתם. כנראה שהלילה הזה מן הסתם ירפו את ראשם. אבל